ישראל היא חברה שמקיימת מדי יום מערכות יחסים מזוינות. נשק הוא חלק מהנוף של הרחוב הישראלי. בצד אחד של הרחוב עומדת קבוצה שקוראת לצמצום בשימוש בנשק, ובצד השני, הקבוצה שרואה באקדח האישי כוח וסמל של עוצמה ושליטה. לפני שבנט התגייס, אני יריתי במחבלים. בכל פעם שהמצב הביטחוני מחייב פתרון, חובבי האקדח קוראים להציף את הרחובות בנשק. ככל שיהיו יותר כלי ירייה ברחוב, כך הם טוענים, אפשר יהיה לנטרל מהר יותר אירועי טרור. מה מצופה מכם אזרחי ישראל? ערנות ואחריות. לפקוח עין. מי שיש לו רישיון לנשק, זה הזמן לשאת את הנשק. ערנות ואחריות. מדינת ישראל לא אוספת נתוני אמת לגבי ההשפעה של הנשק האזרחי ברחוב. אז למה בנט מעודד אזרחים לקחת את החוק לידיים? בדיון שהתקיים בכנסת באוגוסט השנה, התברר שאין נתונים על כמה כלי ירייה גונובים מסתובבים ברחוב, כמה אנשים מחזיקים נשק ללא רישיון בתוקף, או כמה קורבנות ירי פלילי נורו למוות וכמה נפצעו. התקפות טרור מושכות המון תשומת לב, והתקשורת מעבירה אותם הלאה ונותנת להם המון מקום, ופוליטיקאים נותנים להם המון מקום, והשגרה של אלימות חמושה לא מקבלת מקום ולא מקבלת תשומת לב, אבל בפועל היא יותר גדולה בהיקף שלה מהמציאות של התקפות טרור. כדי להחליט על הגדלת מכסת הנשקים האזרחיים ברחוב, היינו אמורות להצטייד בנתונים שמחזקים את המחשבה שנשק בידיים של אזרחיות ואזרחים מנטרל את אירועי הטרור. אבל הנתונים מלמדים אחרת. מתוך 264 אירועי טרור שהמדינה דיווחה עליהם בשנים 2018-2020, רק ב-13 הייתה מעורבות של אזרחים ומאבטחים חמושים, כלומר בפחות מ-5% מכלל המקרים. באיזה אירועים כן היו הנשקים האזרחיים מעורבים באותה תקופה? 25 נשים נרצחו מכלי ירייה, 8 בנשק ברישיון ו-17 בנשק בלתי מורשה. 28 מאבטחים התאבדו בעזרת כלי הנשק שהותר להם לקחת לביתם. 3 נשים וגבר נרצחו בנשק אבטחה. וגם במקרים האלו היה מעורב נשק אזרחי. תראה את הנשק! תראה את הנשק חיה שלך! אתה לא תאיים עליי. זה הפרטה קיצונית של ההרשאה לראות בכל מי שנדמה לך שאולי תוקף אותך, שאולי מסכן אותך. לעשות את ההחלטה הזאת בהרף עין, להיות החוקר, השופט והמוציא לפועל בו זמנית, זה הפרטה קיצונית של האחריות. הבאנו ישר מתוך הגדה ומעזה את ההרשאה להרוג כל מי שחשוד, ובפועל להוציא להורג. אם נדמה לנו שאין בישראל עונש מוות, כבר מזמן יש. אמריקה, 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 א